אהלן, אני יעל. בפרק הזה נדבר קצת על אבחון נכון של כף הרגל של תינוקכם. נסביר כיצד להתאים עבורו את הנעל האידיאלית, וכיצד לעזור לתינוק להתרגל למשקולת החדשה. תינוקות רבים חווים רגשות מעורבים בפעם הראשונה שהם נועלים נעליים. חלקם אוהבים מיד את הנעל, שלרוב היא מגיעה בעיצובים מעוררי סקרנות ובצבעים לא שגרתיים. אבל יש גם כאלה שלא ממש אוהבים את התוספת החדשה שצמחה להם על כף הרגל, ופשוט מסרבים לנעול אותה. בכל מקרה, לאחר תקופת הסתגלות קצרה, כל התינוקות הולכים עם נעליים. עליכם להרגיל את התינוק בשלבים ולא ללחוץ עליו. נתחיל ללכת עם הנעליים שעה-שעתיים ביום, ובהמשך קצת יותר, עד שהתינוק יתרגל, יקום וילך ללא חשש. כמה טיפים לגבי בחירת הנעליים הראשונות. הדבר הראשון שכדאי לזכור הוא שכפות הרגליים של התינוק מתרחבות קצת במהלך היום, ולכן חשוב להגיע לחנות הנעליים בשעות אחר הצהריים. כדי לדעת אם מדובר במידה הנכונה, יש להעמיד את התינוק על רגליו וללחוץ בעדינות על קצה הנעל על מנת לוודא שאין לחץ על הבעונות. בנעל סגורה נפתח את הסקוטשים ונכניס אצבע צמוד לעקב. בדיקה זו תוכיח שהנעל אינה צמודה מדי. חשוב לבדוק את פנים הנעל ולראות שאין נקודות בולטות בסוליה או באור הנעל היכולות לגרום ללחץ על הרגל באותה נקודה. צורת כף הרגל של התינוק ממשיכה להשתנות, והצורה הסופית נקבעת למעשה רק סביב גיל 7. לכן חשוב שהנעל לא תפעיל לחץ על כף הרגל ותאפשר לה להתפתח בצורה תקינה. אסור לשכוח שאלה נעליו הראשונות של תינוקכם. אין מה להילחץ אם הילד לא קם מיד ומתחיל לרוץ. רוב הילדים מתיישבים ולא מוכנים ללכת בהתחלה. אתם יכולים להירגע. כמו כל התינוקות, גם התינוק שלכם יתרגל בסוף לנעליים. בפרק הבא נעסוק בשבירה של כמה מהמיתוסים הקשורים בנעלי צעד ראשון. אם מצאתם את התוכן שלנו מעניין, אתם מוזמנים להצטרף לערוץ. השאירו כל שאלה שעולה בדעתכם בתגובות מתחת לסרטון, ואנחנו נשמח לענות לכם. הליכה נעימה.